יודע, למה היית כל כך עצבני היום? עצבני? למה עצבני? יותר מדי דברים לשחקנים, יותר מדי תנועות ידיים, יותר מדי צעקות, זה משהו לכוון או משהו... לא, זה נטו לכוון. אתה אולי מפרש את זה אחרת לאיזה כותרת יפה. אבל בסדר. זה העיקר לכוון ולעזור להם ולעזור גם לי. איך הרגשת שבאת יותר מהאמצע מאשר בהתחלה במערך הזה, כי החצי הראשון היה פחות טוב שלכם ושלך באופן אישי? אני לא חושב שהחצי הראשון שלנו היה פחות טוב, אני חושב ששלטנו מאוד בכדור והזרזנו טוב, וכן, שמח שבאתי מהצד שאני יותר אוהב לשחק, ונתתי את הבישול. התרגלנו הרבה פעמים לראות הצגות בבית"ר, משחקים רב שערים, של הרבה שערים. כמה זה מתוק, ה-1-0 הקטן הזה לפעמים? ממש, אני חושב שעבדנו קשה בשביל ה-1-0 הזה, וזה לפעמים צריך לדעת, לנצח גם 1-0 ולא 2-3. תגיד, מבחינתך, המקום השלישי והגביע זה משהו שאתם הולכים עליו בכל הכוח? זה מה שיהפוך את העונה המצוינת הזאת לבלתי רגילה? כן, אני חושב שכן, אנחנו נלחמים מאוד חזק על המקום השלישי, וגם על הגביע. עכשיו יש לנו סכנין, אבל בינתיים אנחנו נתרכז בגביע, כי יש לנו סכנין משחק הבא. יש לכם 3 משחקים תוך שבוע, אחד עברתם היום בבטחה עם 3 נקודות. אתם מרגישים טוב שזה? לא, אני לא חושב, אני חושב דווקא שהשחקנים כן רוצים לשחק, וזה עושה להם טוב, ואני בטוח שגם נביא תוצאות טובות.